החופשה הכי טובה שהייתה לי בחיים. כן, שווה כל שקל שחסכנו בדיסקונט. כל שקל! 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 אתם פשוט גיבורים. מה? איך המשכתם לחסוך? גם כשהיו הוצאות כבדות שאימו להטביע לכם, לא ויתרתם? איזה גיבורים, מגיבורים. פתחנו סמארטסייב בדיסקונט. זה חיסכון חכם ששם את הכסף שלנו בצד לפי מצב החשבון שלנו. חסכנו כמעט די להרגיש. וואלה? האמת, נשמע חיסכון מהסרטים. וגם מזל, כי אתם יודעים מה מתחרז עם חיסכון. מה, שלדון? בלון. קרחון. הכירו את סמארט סייב, חיסכון חכם שבודק את מצב החשבון ומתאים באופן אוטומטי את סכום ההפקדה לחיסכון בהתאם להוצאות המשתנות, ככה שאתם חוסכים בלי להרגיש. דיסקונט, רוצים אותך יותר.